טובה לכולם, עסקו שנים רבות. אני מתחבד להזמין את החזן, הדגול יחיאל נהרי. נשאיר לכם 2-3 שירים, ומיד אחרי כן נתחיל בסליחות. תודה רבה. יש צורך לדבר באנגלית או עברית מספיק? מספיק עברית, יפה. Give me the
Thank you.
Thank you. Hello. Good evening, everyone. Before you hear the syndrome, my son, before sitting out, please, first of all, round of applause to Gdola Hazani Ba'aretz Ba'olam Mechirin Ahani. The more energized you will be, the more he will be energized. And also to the great Eyal Amram, Mechirot HaKapala, and to Eyal Sidwani. And last but not least, the Rabbi of the Shul, Rabbi Yehoshua Kaikom, who signed on the deal and made everything work. Mechirot HaKapala. שכן להגדיל תורה ולהגירה. שנה טובה, תוקעת את האמורה, ושנזכה לגאולה ולשואה, אמן וכן יהי רצון.
אשר בלך ביטל את כל יציר נברא ועד עשר בנמצו כל הזי מלך שבו נקרא יחסדך רואה גשם חמולך אשר שבטיך עוד יחסל השם שכחלו השם שלמה שולם בית בכל יום ובלכן כמה שולם בית גדול אדוני כולם לימוד לתתון על חקר דור אדון שלום עשה חילות תגיד ועדה כבוד עודך ולפניות להיות הנעשה ועשמנות לכם לא חספת זה חילה תוכל בי ועשית את החיילת נלחות ורחמה נלך הבא מלוחסת טוב אדוני לכל ורחמה ולכל מעשה ידוך על מקום מעשה ומעשדה ולחוכה כבו
אליך בכל לב שמעת תקבל ברחמך ורחמך על מבן לפניך דלתך דפקנו רחו וחנו מלפניך מלכנו ריקם אל תשיבנו שומע תפילה שומע תחנה יבוא אליך הרוחות הנשם עליה הנשם אלה והגוף העולך חלום היעשה למען שמך אתנו על שמך בעבור שמך שמך נקרא עלינו שמך נקרא בקרבנו אלוהינו בושנו במעשינו אין לנו פלא השיר כי רבו משובותינו חתרנו עם אבותינו Oh,
אחד על המקנה השביל כל מלך ונשומה כדי שתינו כקדם עזקו ברוך. Before we continue Slichot, we want to say a few words to the people that made this event possible. Of course, Be'ezrat Hashem Yitbarach B'siyat HaTishmaya, this is the second year that we put together such an event. Hopefully we'll be able to continue to do this. Be'Yerushalayim Yirakodesh, Amen. First of all, we have to really point out that Yechiel Nahari is not just here to inspire us with his Slichot. But you should know, Rabbi Yechiel, every Hazan, every Sfaradi Hazan in the world is influenced by you, and you are a mentor to all of them, whether you know about it or you don't know about it. Mentor to all of them. So everybody, big round of applause to you. Secondly, to make it, we have to show appreciation to the Kahal HaKadosh. The name of our shul is Tiferet Yisrael, Beit Midrash Tiferet Yisrael, also known as the Sefaradi Youth Minyan of Flatbush. Some of the board members that had a very short time to put this together, we have Ariel Yuchanov, Hazak Baruch to Ariel. We have my brother Isaac Haikov and his two sons, Hillel and Moti, that helped set up today. He's standing in the back, he likes to hide, he doesn't want to show. We also have Heshi. It's there every week, make sure things are in order. Baruch Hashem, Baruch Hashem. Every Shabbat we have a small minyan, 9 o'clock, but look, a few people put their heads together and we were able to be mezakeh rabim. Baruch Hashem, we say slichot over a month. So we wanted to make something different. We mashpia on the people during this year, sometimes, you know, last year was very tough, so we started to do this last year, and Bezrat Hashem continue through good times as well. I also want to say a great thank you to our Hazan for the Hagim, Mayor Nimni, thank you for helping us set this up. And finally, to the people that sponsor this, I want to tell you, 75% of the sponsors, believe it or not, they want to do this lishma. They do not want their name mentioned at all, but they want it dedicated to some people that were niftar. So I'm going to do that on their behalf. The first, Simha bat Zulai, Zulai bat Bracha, Yosef ben Echadam, Rafael ben Bracha. Bezrat Hashem, Shemot Shehav Aliyah. Thank you so much to the anonymous sponsor. Let's all answer with koach, with strength, and have a real inspiring slichot. Hazaku Baruch. Thank you very much, Chazak Baruch. Ya'arich yabim al-mam l'chtu. Be'al
המון בפנס בניאל לזכור יודעת חד שערי מוות הגיע אבל אנו עזר מסר עד אשר בגלות ישר זכור ונחבץ לא נעים קצת נחתפת לי לגל מודע שבת ידה נשמי מרומים אין מן מיושב על כיסא רחמים אין מן מיושב על כיסא רחמים ונעים בחסידו מוכן עמונות עמו מאמין לשאול שוב פרמי מכן על החטאים Oh!
تنشيمنا أبادو بين بخواخ مع السين يبوري ملعمود ببيرت ضحي من تكيزيروت أيو لانو لحمام المخصي بيوم زام زوكي مبلا حشام حما عسر وشبعام تيرم كراوخ عن التام يودعي بلا عطور والرسود كاري حمد لمعنام لو يشيبو تبيرين ريقام لرغبون الوابد نوم ليسفو مين ومحتين سوا يبالين
Take a look at the banner, give me that seat of an apple.
שלנו עכשיו בכל עם בושת ובכל גוי גלה ממנו מסוס לדבר לבי מחת העינו וכבל ידי ויפרע בעינינו זה בול בגלל שאינו חרם בעבוד את ידי אותה לשמיים ובעלמתנו לזנים כוחנו לנוחמין לידי ראש כעם עלינו ממושך ומורד מבינו נתנו עולם עלינו צבנו על שכמנו עבדים אשכובנו פורקת מידן סלוד רבו סבבון גלנו חיינו אלו אם רחקת ממיל בעבודים שבו מחרקת נכנסו גם בעדיין לא שבנו מתעייתנו ואיך נעיש פנים את שעורפינו נאמר לפניך נאמר לבות הצדיקים אנחנו ולא חתן לאדוני אלוהינו רחמים וסליחות לאדוני אלוהינו רחמים וסליחות אל נדשת עלינו חטאת חטאנו צורנו סלח לנו יוסרנו שמא ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך
מרקים נמתחו גם לא מאורון זרחו והארץ קפגת עם לב ושמן כי השנים לאחו והנוס העץ וחוסו ובחינו יסורים עלי הרצות והייתי קפץ נמוצים בארבע דבוצות הוא היה והוא עובד והוא יהיה הוא מאמין הוא חייב לפנה לא נוסעים לאחריו לא יהיה אחד אלוהינו כדור אדמנו קדוש ונורא שמו כי גדול מעל השמיים חסדיך ועד שחקים עם עמיתיך כי גדול אתה עושה נפלאות אתה ירם לבדיך שמו חמתך לגויים אשר לא ידעו אותך ועל ממלכות השם שמך לא קרא לו בגלל שמך עשה נולדנו נולדנו עובדה נולדנו כי שמחת עם הקדום אחר חסדיך על עמיתיך למה? יאמרו הגויים אין אלוהים ואלוהינו השמיים אחד אלוהים בשמיים ידודים חולים פעמיים חי וקיים מלא לחמים מלא זכויות כל השם חפש עשה בשמיים עשו ביום הלום מה תעשי מתפעל ואין יום הלום מתפעל כי הכל מעשה אדם אלוהינו שבשמיים שמה כל אלו מקבל תפילתנו ברצון אלוהינו שבשמיים, אל תאבדנו באורך גלותנו אבד והשמיד את כל הקרבים עלינו לרעה אלוהינו שבשמיים, ברדך זכור אל תשכחנו בריך את לחמנו ואת מימנו בשרנו בשורות הטובות ותן מעלינו מה בזרחנו בכל מקום שהן כל גזרות קשות ורעות אלוהינו שבשמיים, גזרו עלינו גזרות הטובות גלי כבוד מלכותיך עלינו מהרה אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים מסרנו דרוש דמנו מיד חמנו אלוהינו שבשמיים מעטרנו היום ובכל יום היום מתפילתנו החזירנו בתשובה שלמה לפניך אלוהינו שבשמיים אל תבשנו מסירנו הטוב ולגם אתה תעננו אלוהינו שבשמיים זוכנו בזיכרון טוב מלפניך זכינו במשפטיך אלוהינו שבשמיים חמור עלינו ועל דפינו ועל עולננו חוס ורחם עלינו חדש היינו שעה טובה ומבורכת אלוהינו שבשמיים שבשמיים אמון הרחמך עלינו אלוהינו שבשמיים כותבנו בספר חיים טובים ארוכים כותבנו בספר צדיקים החסידים כותבנו בספר זכויות כותבנו בספר ישעים ותמימים כותבנו בספר זונות וברצה הטובה כותבנו בספר מכירה וסליחה וחברה אלוהינו מסבל גאולה וישועה אלוהינו שבשמיים כמו שתקום לשם קלם תעשימנו אלוהינו שבשמיים החסים לא למעלנו לחסים לא חסינו לחמת לא חמנו אלוהינו שבשמיים אליך משרת בנו לטובה לעבודתך אלוהינו שבשמיים לקום את נקמתנו אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו סמוך את סוכת דוד הנופל אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו ענינו במקורנו לך, ענית מעננו אלוהינו שבשמיים, פנינו מדי כל אויבינו פנינו מדי ישראל הרע, פנינו מדי חולר ומחלה אלוהינו שבשמיים, סבי איתנו ברכותיך סבי איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך אלוהינו שבשמיים, קרא לנו כס הגאולה קרא לנו יום הישועה קרא לנו לעבודתך ולמעטיך כרעור, כזר דיננו אלוהינו שבשמיים ובאמת הובלנו לאבה עוני עמך ישראל רפא כל חולי עמך ישראל ראה בתוחק השעה והפרנסה אלוהינו שבשמיים שאין שרעתנו שיט שלום בינינו שיט שלום בעמיותינו
אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן צבא בעולם, תן שלום במלכות, תתן ומתן לברכה והייתם בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לסורע, אלוהינו שבשמיים, תגון דברתנו כגון דפניך, אלוהינו שבשמיים, עשה מנעות לטובה, עשה מנעות לשואה, עשה מנעות לרחמים, יראו סולינו מראש, יחזו לבריקה למוקד את רואי עזרתנו ונחמת בלוגוס לחיים לזכור בלוגוס לאהבה לזכור בלוגוס לאהבה לזכור בלוגוס לימון לזכור הבן לבילים על נפיל ויתרה איתנו אנו בעית ובעונם אסור עדינו אבינו עדינו מורינו עדינו כהלינו עדינו דורשנו עדינו הוד והדר עדינו בתיק ונחמות נצח בישר, נוכל מקיים, עדינו תורה העיניים, עדינו נושב שמיים, נקביל כוח, עדינו נחפש ברשע, ממוכי המלאכים, עדינו רב ונשגב, עדינו סובר ופעלים, עדינו עוזר ומדלים, עדינו פודי ומסים, עדינו סדיק ומסדיק, עדינו תורה נכון קוראה באמת, עדינו רב ונשא, עדינו שחות שחקים, עדינו תומך תמימים.
אחד אל רחום שמש אל חנון שמש ראי בעוני עמך רחם על עולמך אל אדיר שמש אל ברוך שמש אל גדול שמש עשה למען תורתך, עשה למען המותן הקדושים במשחם יעקב,
עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד בנחס ושלמה, עשה למען ירושלים, אלי קודש, עשה למען ציון שגן כבודת, עשה למען חורבן בטח, עשה למען שמות החנה, עשה למען אצל עניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה ושענו על יובענו היום וכל יום בתפילתנו כתילתנו תדענן עניין, תדענן עשיקה, תדענן ליבה, על שפי דעתה, וככה נוחה, לרבם אבינו בער מוריה, תדענן יצחק על גבי מנפחה, תדענן יעקב בביתן, תדענן יוסי בבית הסירן, תדענן משה באבותינו על ים סוף, תענה לשורה בגלגל, תענה לעלי ברמה, תענה שמואל במצווה, תענה לדוד ולשלום שלמה בנוב ירושלים, תענה לאליהו בהר הכרמל, תענה לאלישע בניחו, תענה לחזקיה בחלותו, תענה לדניאל בקופת הרבי אבתם תענה מרדכי בעשרים שושן הפירה תענה לעזרה בגולן תענה לחוני במעגל תענה לצדיק עם החסידות בכל דר ודר רחמנה עדינן רחמנה שזים רחמנה שוכל את רב גנב ודין שמח לבן יא שמיים יומך הבחלים
כמו שהודעת
שוב מכון הפה ולחמל על הרעי המחר אל תקסו בנענות ואל העדיס כל עמוד אין הבית נעב מחר כולנו אל תנעי לכם על שולחן לדבר כסף מלכת זכון הנפל מייחה איתנו מהמודים לנו ובאנו על נעשה מה שולחן גם כמו שורות ונחתנו אין רוצה להפנן אם אשר כתור הידים הרונה איתנו לך מחתקדים למעט אני רוצה להסתיק דיבת דומה עם הסתים מעבדות ורואה אולן כי רב כמו שורות נחתן עדות Bye.
يكون خايف عمال سنة كما حزا سيمان من مش بخام أنا الله لم لابد أسوى من بدن من دخل عم خاي سهل بكل مكان شهر تبه بحق العبارة شو بيزا مشكل مكيفة بس أتا بيتسر بكل عمال بيسان بعمال إلي خادوناي نساتي Oh, baby.
Yeah.
Thank you.
Who wants...